אהלן, מה נשמע? אתם עובדים פה? לא, מי שנפל אתמול? כן. ראיתם מה קרה? כן, נפל מקומה 7 עד... מ-9 עד 7. ובאו משטרה, משהו? כן, לקחה אותו אמבולנס ואחר כך באו המשטרה. אהלן, שמי אורי. אתה מנהל עבודה במקום? לא. אתה יודע איפה מנהל עבודה? כרגע לא פה. זה לא זמן הכי טוב. הוא לא נמצא באתר? יש פה מנהל עבודה אחר. מי שחתום על האתר, שלחו אותו למשרד העבודה רגע. מה, אני בקשר לתאונה אתמול? בסדר, לא... מה, אחי? אני אבל אמור להיות כאילו מנהל כרגע באתר, אז מי הוא? כן, שיש פה. אז אפשר לדבר איתו? אני לא יודע איך אנחנו מטפלים בעניין הזה. לפי החוק גם כרגע אסור לאתר בכלל לעבוד. מותר לו לעבוד. מנהל הבטיחות אמור לסגור את האתר. אני רוצה להגיד לכתבה שלך להכניס דברים. מנהל לא אמור לסגור חס ושלום, חורג במקרה של תאונה, דברים כאלה. כן, זה תאונה קשה. שנהרג, אלא אם כן, יש ביקור. בתאונה קשה וקטלנית, המנהל אמור... יש ביקור של משרד העבודה, צריכים ביקור של משרד העבודה מחליטים. אהלן. שלום. שלום. אתה מנהל עבודה באתר? לא, אני מנהל עבודה. אוקיי. אנחנו בטלוויזיה חברתית, שמי אורי. אני מאוד. אנחנו באנו לעשות כתבה על התאונה שהייתה פה אתמול. הבנו שהייתה תאונה קשה, הפועל נפצע קשה, נכון? לא יודע, אני מבקש שלא תיכנסו לאתר. רגע, אתה אחראי על הפרויקט? אתה לא יודע אם נפצע פועל קשה? אני יודע בדיוק מה קרה ומה עושה. אני מבקש, אני לא מכיר אתכם. אני רוצה שתיכנסו לאתר שלנו. אוקיי. זה שטח פרטי. אפשר לצאת בבקשה. בסדר, תודה. לפי החוק רק אסור לכם לפעול כרגע בגלל שמנהל הבטיחות צריך לסגור את זה ליומיים, כי זאת הייתה תאונה קשה.